שאל מה קורה, אני אמרתי בצורה מאוד ברורה. הוא שאל, מה קורה, אתה מתמודד, רץ, בסוף, לקראת הסוף, אתה רואה שאתה לא עובר וכו'. אמרתי, ואני נודר פה נדר, ואני חושב שהצלחתי להוכיח את המילה שלי. אני לעולם לא אסכן ניצחון של המחנה הלאומי, נקודה. ואני אומר עוד דבר, תמיד מאיימים עליי, מה, אתה לא תהיה בפוליטיקה ולא תהיה בכנסת. עכשיו, בן אדם שאותו התרגל להיות בכנסת ובפוליטיקה, הוא חייב להבין את האירוע. כאילו, אני לא יודע, יש פה, כמה אנשים פה בכנסת? אתם בסדר? אתם מסתדרים? יש לכם משמעות? יש לכם טעם בחיים? אני באמת לא מצליח להבין את האיום הזה. זה כאילו מאיימים עליך באיזה משהו. אבל בואו לכם, העולם בחוץ הוא כל כך רחב, אני רואה היום, אני אתן דוגמאות עם שמות. אדם כמו...